מתכננים להקים דק בחצר במרפסת, אתן לכם ארבעה דגשים חשובים בתהליך הבחירה. אנחנו באים ומקימים דק, אנחנו בודקים איך הוא משתלב בסביבה החיצונית של הבית, אם זה בגינה או במרפסת. בנוסף, אנחנו בודקים מה האפשרויות הטכניות להקים את הדק, מבחינת גבעים, מפלסים וכל מה שהנתונים הטכניים שמאלצים אותנו בחצר. השימושים בדק הם ריצוף, ריצוף אזורים, חיפויים של אזורים שונים בסביבה החיצונית שלנו, זה יכול להיות בריכות שחייה, זה יכול להיות עדניות, זה יכול להיות חיפויים דקורטיביים של קירות וכן הלאה. תשתית הדק זה הדבר החשוב ביותר בבניית דק שלקוחות לא יודעים. בנייה נכונה של התשתית היא זו שמעריכה את חיי הדק. חשוב מאוד להקפיד על עקימה, על ניקוז, שתשתית הדק לא תהיה בסביבה לחה. יש היום בשוק מנעד מאוד רחב של חומרים לחיפוי הדק. הייתי מחלק אותם לשלושה סוגים. העץ הטבעי, שכולם מכירים, מעץ אורן ועד איפאה. חומרים סינתטיים, שזה דקים עשויים מחומרים פלסטיים. ויש את הדקים המשולבים, כמו למשל דק במבוק. ודבר אחרון שבוודאי מעניין את כולם, זה המחיר. אז המחיר נקבע בהתאם לסוגי החומר ובהתאם למורכבות העבודה. תרצו לשמוע עוד? צרו איתי קשר.